هنعمل كم ما تجربة شخونة هزوت؟ אני למעשה הראשון שגר פה בשכונה הזאת, זה משהו כמו 17 וחצי שנים. עכשיו, סוף סוף העירייה עושה לכם כביש טוב. טוב, אתה רואה איזה קצב טוב זה מתפתח. ראשית, הכביש הזה כבר כמה חודשים נמצא כדרך חקלאית, לא כביש. כי אתה רואה את כמות הרכבים שנוסעת פה, ממש משהו קטסטרופלי. האבק פה אפשר לנגב אותו. הרבה יותר עבה מהחומוס פה מצלחת. אני נמצא פה עם ילד בן חודש, ואני אומר לך בכנות, אני לא מעיז לא לפתוח חלון, לא דלת, וגם ככה המצב ממש בפנים הבית, הוא ממש אפשר לראות שם לנגב את האבק בצורה מדהימה. עכשיו, רגע, אתם התושבים שילמתם חלק בגישתם? אנחנו לא אמורים לשלם, לשלם אבל... אם תסתכל על רוחב הכביש, זה פה כידוע לך כל האדמות בכרמל עם כמעט טאבו. כל אחד מהשכונה פה נתן לפחות בממוצע של 2 מטר לאורך 50 בכדי להרחיב את הכביש ושיהיה לנו משהו לתפארת. ממש, כל מי שגר פה בשכונה זה אנשים צעירים, עם ראש על הכתפיים, אנשים שמבינים, אנשים שרוצים פיתוח, רוצים סביבה נקייה, רוצים הכל יפה פה, רוצים לראות שדרת עצים ולא פסולת כמו שלצערי במקומות אחרים. מה קרה בעצם בתקופה האחרונה? הקבלן איפה? מה שקרה בתקופה האחרונה כבר משהו כמו כמה חודשים, 6-7 חודשים שהמצב, מה שאתה רואה עכשיו כאילו דרך חקלאית לכל דבר, דרך האפר, הוא התחיל לעשות את הכביש, התחילו לעבוד פה הקבלן המבצע. היה פה איזה שופל אחד שעבד איזה 5 דקות ביומיים, וכאילו שעובדים, שמים פה מתקנים קצת מחלוטה ואחרי זה שופכים מים. והדבר שבאמת שהכי מצער אותי כאילו מטעם העירייה, שאנחנו מכירים את המצב של הפסקות מים יזומות כעונש קולקטיבי לאנשים שלא משלמים מים. עכשיו הרוב מכריע מה שאנחנו פשוט בוועד השכונה, ידוע טוב מאוד שכולם פה, כמעט כולם, לא יוצא מן הכלל, משלמים ארנונה, משלמים מים, משלמים הכל. ובכדי לפתור את הבעיה פה של האבק ושהכל שופכים פה מים בכמות אדירה שבאמת כואב הלב. כואב הלב ממש. א', אין לעירייה הרי כסף לשלם עבור המים, בשביל זה מקורות עושה את הסנקציות האלה. אבל מצד שני, ריבונו של עולם, אז אחד ההחלטות שאנחנו קיבלנו, תשמע, א', מההחלטה הזאת לא לשפוך מים, הרי אם לא יעשו פה רכבים, אז לא יהיה פה אבק בצורה שנמצאת כעת. אז מה, עכשיו אתם מתקוממים שסוגרים את הכביש? אנחנו סוגרים את הכביש לכניסת רכבים, לא סוגרים את הכביש בצורה... מה, אבל אז תשימו אבנים? אנחנו נחסום את הכביש, נמנע כניסה של רכבים לכביש הזה משתי דברים. אחד, האבק הזה שאנחנו סובבים, זה אי אפשר כבר לספוג, זה כבר חודשים, אנחנו לא יכולים. ואני לא אתפלא שיתחילו לצוץ כל מיני בעיות רפואיות של ילדים, אסמטיים וכל מיני, ויתחילו תביעות. ב', גם מבחינה בטיחותית, תשים לב לכביש, איך הוא הולך כל הבורות האלה מהמים, זה משהו מסוכן. לא פסי עתה, לא כלום, זה מין אוטוסטרדה כזה הולך משור משהו שזה כמו 1.5 קילומטר, שאתה יודע, ממריץ את כל הצעירים האלה, באים לעשות פה כל מיני חליגות. ויש פה ילדים שמסתובבים. מבחינה בטיחותית, אני אומר, בצורה שהוא נמצא כיום, די, קצה נפשנו, אי אפשר לסבול את זה יותר. העירייה פה היא, אומנם, תשמע, פתרונות, אני לא רוצה לתת פתרונות, כי יש וכולם, ידוע לכולם. אז אם אדוני ראש העיר, יש בחור במשרד התחבורה, שבחור בשם זוכמן, אותו אדם מוכר היטב לראש העיר. ראש העיר הרי אישו של... שאול מופז, שר התחבורה, ומחוברים טוב, אז אמר זוכמן הזה, שחברת גדיש עוברת תחת חסותו, לא רוצה להראות את הדרך כאילו לראש העיר איך פועלים ואיך מזרזים ואיך מעיצים שהכביש הזה יצא לפועל, רק רוצה מילה אחת למר זוכמן, כי נמאס שאתה מפלה את היישובים הדרוזים לרעה ואתה נותן את כל ה... את כל התקציבים וכל המשאבים לכפרים ערבים ויהודים אחרים. כי מר גדיש, ידוע לנו היטב, שמר גדיש יש לו הרבה פרויקטים, הוא קיבל הרבה פרויקטים בכל האזורים הערבים. השרים שלנו בממשלה הכי נכון, הבעיה היא פה היא של שר התחבורה כביכול, מי שצריך לתת למענה הוא שר התחבורה שאול מופז, והכי מקורב לשר התחבורה הוא ראש העיר.